מטרות התהליך זה דבר ראשון לשלוט בכסף. זאת אומרת, המשפחה רוצה להבין כמה היא מכניסה וכמה היא מוציאה. ומה שנקרא לסגור את החורים בדלי. הרבה משפחות מרגישות שהן בלופ, שהן לא באמת יודעות לאיפה הולך הכסף. זאת אומרת, הם מכניסים אפילו יפה, אבל הם לא מבינים לאיפה זה הולך, אז לשלוט בכסף. בלי שליטה בכסף אי אפשר להיכנס לעולם ההשקעות, אי אפשר להבין כמה אני יכול להשקיע, איפה להשקיע, מה מתאים לי, מה לא מתאים לי. הדבר השני זה יכולת לנהל את הכסף שלנו לבד. זאת אומרת, אני עוזר להם לנהל את הכסף תוך כדי התהליך, ובפיילוט שאני עובר איתם, ותכף מסביר את זה, אבל ביום שנגמר התהליך, הם יודעים לנהל את הכסף שלהם לבד. הדבר השלישי זה תוכנית כלכלית. זאת אומרת, הם שולטים בכסף, הם יודעים לנהל אותו לבד, ועכשיו הם פועלים בהתאם לתוכנית כלכלית שהיא מותאמת אישית עבורם. אלו מטרות התהליך, שליטה, ניהול ותוכנית. עכשיו, בתוך כדי כל הדבר הזה, יש שני דברים פשוטים שהם עוברים, שזה שינוי טכני ושינוי התנהגותי. המספרים שלהם משתנים, התקציב שלהם משתנה, הם יודעים על מה הם רוצים להוציא וכמה זה גם בסוף החודש, והם עוברים שינוי התנהגותי. זאת אומרת, האמונות שלהם לגבי כסף, וההרגלים שלהם לגבי כסף, והחינוך שהם קיבלו בבית לגבי כסף, והחינוך שהם מעבירים לילדים לגבי כסף, והאם יש חינוך פיננסי לילדים כן או לא ואיך. כל הדברים האלה הם גם משתנים, וזה ההיבט ההתנהגותי.